בוקר טוב, הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום במדרש רות, עמודים ז' ט', שהוא מספר 3, שני מאמרים קצרים. המאמר הראשון, אין דנים אדם לפי צער. מה זה אין דנים אדם לפי צער? הקדוש ברוך הוא, רוצה לדון, או השטן רוצה לדון את איוב. ומספר לנו על איוב שהוא אותה בחינה שבאדם, שהאדם רוצה להתווכח. הוא רואה ספק במציאות. והשאלה הגדולה היא, האם אדם מקבל את המציאות או לא? הרי אם אדם פועל בתוך המציאות, ואיוב פעל והצליח במציאות, היה עשיר גדול, אז אדם מרגיש, הוא היה, לפי אחד הדעות, הוא היה אחד משלושת יועציו של פרעה, שהם היו בלעם, יתרו ואיוב. אז איוב הוא אותו צד באדם, שאומר, אני לא אויב, אני בא לחקור ולשאול ולבדוק את השגחתו. למה? אני הצלחתי, היו לי אוניות, ספינות, בניו יצאו למשתה, היה מקריב קורבנות, אבל מתוך ההרגשה אני חזק. אני שולט את המציאות, אני הצלחתי במציאות. הצלחתי. אם הצלחתי, אז לא שאני לא מאמין בהשם, אני מאמין בהשם, אבל מה שיש לי זה בזכותי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא צריך לנהל את העולם, וניהול הקדוש ברוך הוא של העולם הוא בתנאי שעושה כמו שאני רוצה. אבל אם קורה הפוך ממה שאני רוצה. אז הוא זורק דברים כלפי מעלה. מה זה זורק דברים כלפי מעלה? הדבר זה המלכות. אתה זורק דברים, אתה זורק את המלכות כלפי מעלה, אומר לקדוש ברוך הוא, המציאות לא נכונה, מה שקרה, זה מה שהיה צריך לקרות. איך אני יודע? כי זה מה שקרה, הקדוש ברוך הוא עשה את זה. אם הקדוש ברוך הוא עשה את זה, מה אתה מתלונן כלפיו? זה כל הייתה, זה הייתה הבעיה באיוב. עכשיו, למה הוא אומר את זה? כי הוא מצטער. יש בו צער. אז חבריו באים אליו ואומרים לו, יש לך דין עם הקדוש ברוך הוא באמת. איך אשתו אומרת לו? אז תקלל את השם ותמות, מה הבעיה? אז תגיד אין השם. תנקוב שם השם, אומר לך, זה שלום, זה אני לא אעשה. אבל הוא מרגיש צער. בא השטן אומר, אתה רואה איך הוא מדבר אליך? אתה רואה שהוא בצער גדול על המציאות? מה זה בצער על המציאות? עצם זה שהוא היה בצער על המציאות, זה מראה שהוא לא מקבל את השגחתו של השם. אז השאלה היא מותר להיות בצער. אם אתה בצער, אתה מבזה את השגחתו של הקדוש ברוך הוא. ויש פה מסר גדול מאוד מאיוב. אומר לא בדעת דיבר. מה זה לא בדעת? דעתו של האדם זה האדם. זה שהוא מצטער, אז הוא צריך להחליט. אני זה הצער שלי, או הצער שלי זה מה שהגיע אליי, ואני צריך לנהל אותו. אומר, זה שהוא מצטער. זה כי היה פה איזשהו כוח שהגיע אליו. אומר לו הקדוש ברוך, אומר לשטן, אומר הקדוש ברוך הוא, לשטן אתה לא יכול לגעת בו. והוא לא נתפס על צערו. זאת אומרת, אם אדם מצטער, לא על זה שופטים אותו, אלא על מה? איך נהלת את הצער שלך. האם אמרת שהקדוש ברוך הוא לא בסדר בגלל הצער שלך? או שאמרת, כואב לי. אומר, כואב לי. אוקיי, אם כואב לך זה בסדר, כואב לך השן, תלך לרופא. אז זה שכואב לי השן, זה לא אומר שאני לא בסדר. כי בודקים את האדם על פי העבודה שהוא מוכן לעשות. איפה הייתה נקודת המפנה? חבריו של איוב מה אומרים לו? תראה, אם אתה מצטער, כנראה אתה לא בסדר. הם חשדו אותו.
למה? למה אם בן אדם מצטער או כואב לו, אומרים לו שהוא לא בסדר? מה צריך להגיד לו? כנראה שהם שמים לך שאתה צריך להתקדם, נתנו לך אפשרות לתקן. למה אתם חושבים אותו שהוא לא בסדר? בגלל שהוא מצטער? אם יש מציאות שמסבה לי צער, בגלל זה אני לא בסדר? למה? למה זאת המחשבה? למה לא אם כואב לי ישן להפך? מלמדים אותי שאני אעשה יותר בריא? למה להסתכל עליי כלא בסדר? ומלא שהם חשדו ככה, למה הם לא ביקשו על זה מכילה אחר כך? הרי כל החושד בהקשרים ראוי ללכות בצרת. הוא עמד והצדיק את הדין. בסופו של דבר אני אומר, אני רואה שבאמת הלכתי לרופא שיניים, כאב לי בשן, אני רואה שזה היה צודק. אני רואה שאני לבד דרך הכאב, לא יכולתי להגיד שהמציאות לא בסדר. המציאות היא כזאת היא שיש בה גם דין, כי זה מה שמקדם את האדם. מה, הוא יהיה בלי רגל שמאל? ילך על רגל אחת, רק על ימין, רק שיהיה לו נחמד כל הזמן? הרי זה חלק מהכוח שלילה שמקדם את האדם. מה הוא אומר? אני לא רוצה יותר שלילה בעולם, אני לא רוצה להתקדם דרך זה שכואב לי. למה? זה חלק מההתקדמות שלך. אתה מתקדם ימין-שמאל. נכון, היה עדיף להתקדם רק בימין. אבל זה לא המציאות של האדם, הוא מתקדם גם בדרך של השמאל. ולכן, ברגע שאיוב קיבל עליו את הדין, אז הוא עשה תשובה. איך הוא קיבל עליו את הדין? אמר לו הקדוש ברוך הוא, איפה היית ביוסדי הארץ? מה אתה מדבר? אתה בכלל מכיר את הרצון? אתה יודע איך צריך לנהל את העולם? אתה את עצמך לא יודע לנהל. חשבת שאתה כזה גדול, תראה, הראיתי לך שאתה לא יודע לנהל את העולם. האם אתה מקבל את ההשגחה שלי למעלה מהדת? אם לא, אם אתה חושב שאתה מעליי, הרי לא אתה יסד את הארץ. אמר לו, איפה היית ביוסדי הארץ? לא היית. אתה לא מכיר את היסודות, אתה לא מסוגל לברוא יש מאין, אז למה אתה לא מקבל את השגחתי? לא ברור שצריכה להיות למעלה מהדת, ואם אני החלטתי שצריך להיות צער בשביל להתקדם, אז ככה צריך להיות. אז תקבל את הצער, ואל תגיד, אם יש צער בעולם, אז הבורא הוא לא טוב ומיטיב. אל תגיד, אם יש צער בעולם, אז אני לא יכול לקבל את השגחתו. אתה יכול להיות אחראי למציאות? אתה מכיר את המציאות? אתה בראת אותה? אתה יודע איך היא בנויה? היא בנויה גם עם שלילה. אם היית רואה את כל התמונה, היית רואה נכון, אבל אני לא אראה לך את כל התמונה. אתה צריך להתקדם דרך הצער, זה חלק מההתקדמות שלך. כתוב, ויען השם את איוב מן השערה. מה זה מן השערה? מהקליפה, שנקראת שערה. יש שלוש קליפות מאות, ענן גדול רוח שערה ויש מתלקחת. השערה הזאת היא כוח שניתן לשטן. אדם יש לו שערת נפש. האם אפשר להשתלט עליה ולהשתמש בה כדי לבוא לתכלית? אז דבר נפלא, אנחנו רואים כתוב על אליהו הנביא, והיה על אליהו בשערה השמיים. הוא ידע להשתמש בקליפה כדי לעלות למעלה. באה השערה לקדוש ברוך הוא, הקליפה, אומרת לקדוש ברוך הוא, השטן אומר, אתה נתת לי את הכוח הזה של שערה, אני עושה את הבן אדם סוער, ובזה אני הורג אותו. אז למה אתה נותן לאליהו לעלות ככה בשערה השמיים? לא, הוא משתמש בי. אומר אליהו, גדול ממך. אומר, אבל אתה נתת לי את השליטה הזאת, שאם אני אעשה שערת נפש כזאת לאדם, אז אני אשלוט עליו. אומר, כן, אבל לא על אליהו. כשהתגברו עליך הבריות, ואליהו מייצג, הוא מבשר את הגאולה, הוא יוכל להשתמש לא רק ברוח שערה, בהמשך אפשר להשתמש גם בענן גדול, וגם באש מתלקחת, כמו שעם ישראל ראו שהם יכלו להשתמש בכוח הזה, ביציאת מצרים, אמנם לא מדעתם, זה ניתן להם מלמעלה, אבל
לא אמר לו את זה פה, אבל פה רק אמר לו על אליהו. הנה לך, רוח שערה, אליהו יכול להשתמש בה. ולכן אמר השערה, אמר, מה, הוא הולך להשתמש בשערה? אני רוצה, תן לי רשות ואני ארד אליה. אני אעשה לו שערה. בא אל אליהו, עשה אותו סוער. ואז אליהו השתמש בשערה הזאת, אמר לו, תרד תחת רגליי. הוא אומר, אתה תחתיי השערה, אתה לא מעליי. אני שולט על השערה ומשתמש בה. אמר לו, תעמוד תחת רגליי, ובשערה הזאת עלה לשמיים, לתכלית שלו. האם אנחנו יודעים להשתמש בסערה? באופן רגיל לא. אליהו יכול, אנחנו לא. לכן צריך להתרחק מהקליפות האלה. של ענן גדול רוח סערה ויש מתלקחת. למרות שבהמשך התיקון נוכל להיות מעליהם. אליהו תיקן את עולם הבן בבחינת מתי רגלין ברגלין. לכן יכול היה לעלות עם הקליפה הטמאה הזאת רוח סערה למעלה. אבל אנחנו נמצאים במציאות שהקליפות האלה עדיין שולטות עליהן, צריך להתרחק מהן. לכן אדם צריך להתרחק מרוח שערה. אז שני דברים עיקריים למדנו היום. א', כשיש לך צער, אל תזרוק דברים כלפי הקדוש ברוך הוא, תקבל שזה חלק מהמציאות. אתה יסד את הארץ, אתה יודע מה המציאות. ודבר שני, כל הקליפות שכרגע הן פועלות נגדנו, אנחנו נראה בהמשך שהן היו לטובתנו. כי הם גם אמרו הקדוש ברוך הוא, וביותר רואים את זה באליהו, שהשתמש בקליפה כדי לעלות לתכלית שלו. זאת אומרת שצריך אותם בעולם. למה? כדי להשתמש בהם. אז עד כאן היום, תודה.